תוכנת נטספארק מובייל היא התוכנה המובילה בתחום הגנה, סינון תכנים ושליטה על זמן השימוש במכשירי סמארטפון וטאבלט. בסרטון זה נלמד כיצד תוכלו לשנות את הגדרות ההגנה והסינון במכשיר עליו מותקנת תוכנת נטספארק מובייל. בשלב הראשון לחצו על האייקון של התוכנה המופיע במסך הבית של מכשירכם. השתמשו בסיסמה אותה בחרתם בזמן התקנת התוכנה. לחצו על כפתור היכנס. כעת אנו נמצאים במסך הניהול הראשי של התוכנה. בצידו הימני של המסך מופיעה הכותרת הגדרות הגנה. מתחת לכותרת זו מצוינת ההגנה הפעילה כעת. נלחץ על הכותרת הגדרות הגנה. משמאל לכותרת רמות ההגנה מופיע שם מעגל ההגנה הפעיל. לחיצה על הכפתור הנמצא משמאל לכותרת תאפשר לבחור רמת הגנה שונה. שימו לב, על ידי בחירת האופציה ללא הגנה ניתן לבטל את ההגנה אך עדיין להשאיר את ניהול הזמן פעיל. כמו כן, ניתן לבחור חסימה כללית של האינטרנט והאפליקציות, מה שיאפשר אך ורק שימוש בסיסי בטלפון או הפעלה של אפליקציות מתוך הרשימה האישית. בהצלחה.